המזהיר את חברו מפני שותפות שתסב לו נזק. היודע כי חברו עומד להיכנס לשותפות כלשהי עם אדם אחר, או להשתדך עמו, או לקחתו כעובד וכל כיוצא בזה, ונראה לו כי שותפות זאת תסב לו נזק, מצווה עליו חובה ממש ולא רק רשות, לספר לו את הדבר ולהזהירו מפני הנזק הצפוי לו משותפות זו, אבל רק בהתאם לחמשת התנאים דלקמן. א', לפני שהוא מחליט בדעתו כי שותפות זו עתידה לגרום לחברו נזק או רעה, עליו לבדוק את העניין היטב עד שיהיה ברור לו כי אכן כך הדבר. ב', עליו לדייק בסיפור הפרטים, ואסור לו להגזים בתיאור הרע יותר ממה שהוא באמת. ג', עליו להתכוון לשם התועלת בלבד, כלומר דבריו צריכים להיות מודרכים רק על ידי הרצון לעזור לחברו להינצל מן הנזק הצפוי, ולא על ידי שנאה אישית שיש לו כלפי אותו המיועד להיות שותפו של חברו. אין פנאי זה בא לומר כי מי שיש לו שנאה כלפי אותו אדם פטור מהחובה להזהיר את חברו מפניו, אלא שבמקרה כזה עליו להכריח את עצמו להתכוון לשם התועלת בלבד, ולהקפיד שדבריו יהיו נקיים ממניעים אישיים. לאור האמור שמותר להזהיר אדם מפני רעתו של חברו רק כשהדבר הוא לתועלת, חשוב להדגיש כי על המספר להתבונן היטב מראש אם דבריו אומנם עשויים להביא תועלת. לפיכך, אם הוא יודע כי חברו לא יקבל את עצתו ויכנס לשותפות למרות אזהרתו, אין הוא רשאי לספר לו את הדבר. אזהרתו במקרה כזה לא רק שאין בה תועלת, אלא שחברו יכול גם לנצלה אחר כך לרעה, ברגע של רוגז או מריבה בינו לבין שותפו עשוי להתיח בפניו, עכשיו אני רואה שחברי צדק שהזהירני לא להשתתף עמך. בדברים אלו הוא יעבור על איסור רכילות. נמצא כי זה שמזהירו מפני השותפות מכשילו באיסור רכילות. חשוב במיוחד להדגיש דין זה לגבי מי שנשאל על פלוני בנוגע לשידוך והוא רוצה לספר עליו דברים שליליים. מדובר כמובן במקרה שמותר לו לעשות זאת ובהתאם לחמשת התנאים. במקרה כזה אין הנשאל רשאי לספר את הידוע לו, אלא אם כן ברור לו שדבריו יביאו תועלת. אזהרתו תתקבל, וכי השואל לא יגלה אחר כך את דבריו לאחרים. ד', אם יש באפשרותו להועיל לחברו בדרך אחרת, מבלי שיצטרך לספר לו בגנות המיועד להיות שותפו, עליו לבחור באפשרות זו. ה', הוא רשאי לספר את הידוע לו על האיש, רק בתנאי שדבריו לא יגרמו לו רעה של ממש, או רעה נוספת יותר מהמותר על פי דין תורה. להוציא כמובן את הרעה של מניעת השותפות עמו המותרת משום התועלת שבדבר. לדוגמה, ראובן עומד לקבל את שמעון לעבודה בחנותו. לוי היודע כי שמעון נתפס בעבר בגניבה, רשאי לספר על כך לראובן בהתאם לתנאים שאמרנו, כדי שידע להישמר מפניו שמא יגנוב גם אצלו. ראובן אינו רשאי אומנם לקבל את דברי לוי כאמת מוחלטת, אך הוא רשאי בעקבות דבריו להישמר מפני שמעון ואף לסרב לקחתו לעבודה בחנותו. לעומת זאת, אם לוי יודע
כי בספרו על כך לרובן התפרסם הדבר ברבים, וימצאו אנשים שיביישו את שמעון או יפגעו בו בשל כך, אסור לו לספר לרובן דבר. המזהיר את חברו מפני שותפות עם אדם שלפי השמועה אינו הגון. יש באדם שומע מפי אחרים כי פלוני הוא גנב או בלתי הגון, אולם אין לו על כך ידיעה אישית. החפץ חיים מסתפק אם גם במקרה כזה הוא רשאי לספר את הדבר לחברו שמתעד להיכנס עמו לשותפות או לקחתו לעבודה אצלו. מאחר והחשד מבוסס על שמוע בלבד, יש מקום לחשוש שמה ייגרם לחשוד נזק בלתי צודק. על כל פנים קובע החפץ חיים שאם נראה לו כי לחברו עלול להיגרם נזק או הפסד מאדם זה החשוד כגנב, הוא רשאי לגלות לו את אשר שמע עליו ולהסירו מפני שותפות עמו. אולם עליו לומר לו במפורש כי חשדו מבוסס על שמיעה בלבד ולא על ידיעה אישית. המזהיר את חברו מפני רעתו של שותפו בפועל. כל האמור הוא בדבר החובה להזהיר את הזולת מפני שותפות מזיקה. מתייחס אך למקרה שהשותפות עדיין לא יצא לפועל או שלא נגמרה ביניהם העסקה בקניין גמור. אם מדובר בקנייה או מכירה. שונה הדין במקום שהשותפות כבר קיימת או שכבר נעשתה העסקה, במקרה כזה מותר להזהיר את אחד השותפים מפני שותפו הרע, רק בקנאי ששותף זה ישמר מנזק הצפוי לו משותפו השני, אך לא יבטל את השותפות או את העסקה עמו. המזהיר את חברו מפני אדם הזומם להזיק לו או לפגוע בו, השומע כי רובן מתכוון לפגוע בשמעון או לגרום לו נזק, בין אם שמע מרובן עצמו ובין אם שמע מאחר, ונראה לו כי רובן אכן יבצע את אשר הוא מתכוון לעשות. אם משום שהוא מכיר את טבעו הרע ואם משום שהוא מוחזק למעשים כאלה, חובה עליו לספר לשמעון על כוונתו של רובן נגדו, כדי שידע להישמר מפניו. עם זאת עליו לזכור כי הוא רשאי לספר את הדבר רק בהתאם לחמשת התנאים שהוזכרו. נוסף לכך יש להדגיש כי תחילה הוא חייב להוכיח את רובן ולנסות להשפיע עליו שלא יפגע בשמעון, ורק לאחר שרובן מסרב לקבל את תוכחתו או שהוא יודע מראש כי רובן לא יקבל את תוכחתו, רשאי הוא לספר על כך לשמעון.